פרשת שבוע בסימן תוכחה. משה רבנו מוכיח את ישראל. רש"י אומר, מה זה במדבר? בערבה? מה זה, איפה הם היו? במדבר או בערבה? במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תופן, בן לבן. אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקראות ולא מצאנו מקום שנקרא תופל ולבן. מה זה תופל ולבן? אין מקום כזה. אלא אומר רבי יוחנן, מה זה תופל ולבן? פה הוכיח אותם על המן שהיה לבן וטפלו עליו דברים רעים. אמרו, המן הוא כזרי הגד והוא קצה נפשנו בלחם הכלוקן. זאת אומרת, כל המקומות הללו זה תזכור על מקומות שבני ישראל היו לא בסדר. נו נו נו, עשיתם טעויות. אבל בפני כבודם של ישראל, משה רבנו מוכיח אותם בדרך רמז. מזכיר מקומות. מדבר. על העגל שעשיתם במדבר, אה? ערבה. מה עשיתם שם בערבה? מה עשיתם מול סוף, בשיטים, בנות מואב? רומז להם אחד אחד. חז"ל אומרים, די לחכימא ברמיזא. חכם, מספיק לו, רק רמז. אתה רומז לו, הוא כבר מבין. יש לו שכל, יש לו דעת. הוא מבין עניין, אתה עושה לו ככה, הוא מבין מה אתה רוצה. קריצה אחת, הוא מבין מה אתה רוצה. די לחכימא ברמיזא. כולם את זה מכירים, את ההמשך לא הרבה מכירים. וטיפשה בחורמיזה. מה זה חורמיזה? אגרוף, אומר רש"י. טיפש, צריך לתת לו פצצה לתוך הפנים. פעם. רק אז יבין. הוא לא מבין מה זה. הדור של משה רבנו, אני תמיד אוהב להגיד את זה כך. תראו לעצמכם, רבותיי, בדור שלנו, מגיע איזה רב, רבותיי, אתם חייבים להגיע רב, אין דברים כאלה. מי שמגיע, שומע אותו, חוזר בתשובה. נהיה ממש צדיק יסוד עולם, מרטיט, משכנע, מחזיר בתשובה, מקרב אותך לאביך שבשמיים. הרב הזה מגיע, עולה לבמה, ואומר ככה, תל אביב, רמת גן, חיפה, מתחיל להזכיר מקומות, בוא נגיד שהוא מזכיר מקומות באמת, אפילו רחובות שעשינו בהם טעויות ועבירות. מה אנשים יגידו? תגיד, מה הביא לפה? רבו GPS. זה, מה זה? מה הוא נורמלי? מה הוא אומר? מה הוא אומר? מה הוא אומר? מישהו יבין מה הוא רוצה? אתם יודעים מה? אפילו יזכיר תאריכים של טעויות שעשינו, של מלחמות שהיו לנו, של דברים שהיינו לא בסדר. מי יבין מה הוא אומר? מי בכלל ילך על כיוון כזה שיחשוב שהבן אדם הזה רוצה באמת לעורר? מה שהיה? רבותיי, דורו של משה רבנו, הרי אם משה רבנו רוצה להוכיח אותם ברמז, חז"ל אומרים, למה הוכיח אותם ברמז? אמר, עם ישראל זה עם קדוש. עם ישראל זה עם מכובד. עם ישראל, אם אני אוכיח אותם בצורה שהם יתביישו, תקשיבו טוב מה אומר המדרש, אם אני אוכיח אותם בצורה שהם יתביישו, לא יהיה לי חלק לעולם הבא. משה רבנו אומר, למה? המלבין פני חברו ברבים אינו חלק לעולם הבא. אני אחיל לכן, אני אגיד להם ברמז. אני שואל אתכם שאלה, אם הם לא מבינים מה הוא אומר, הוא הוכיח אותם או לא? לא. איזה תוכחה יש פה? במדבר, ערבה, בול סוף, איזה התוכחה? אלא על כורכך, ודאי שהם כן הבינו מה הוא אמר. הבנתם מה זה דור דעה? אתה מזכיר להם רק שמות של מקומות והם כבר קולטים, בואי נס, פה עשינו את הטעות הזאת, פה את הטעות הזאת, אוי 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 אוי.